would like to tell you a few words. Sir, second. Mr. Obama, I have $1 from the Lubavitch Rebbe. If you come to my house, I live in Emmanuel, I will give you Blin Eder, the dollar from the Lubavitch Rebbe. Blin Eder, if you come to my house in Emmanuel, I will give you $1 from the hand from the Lubavitch Rebbe. Mind you, come with me. Mind you, sir. Mind you, sir. Netanyahu, you have some dollars from the Rebbe. שהוא הרג את אוסמה בלאדן. מה בקשר להפסקת אש? מיסטר ברק חוסיין אובמה זכה בזכות הנפלאה והגדולה לחסל את מיסטר אוסמה בלאדן. מגיע לו יישר כוח. לחסל את כל המחבלים ולהרוג אותם ולא להביא אותם למשפט ולא להביא אותם לחקירה. אין מה להביא אותם, אין להם זכות לנשום אפילו שנייה אחת. אבל הוא רוצה לעשות הפסקת אש. לא עושים הפסקת אש, אנחנו בעד דו-קיום ושלום. אנחנו מעל האדמה, והם בתוך האדמה. ובא לציון גואל, זה נקרא fair enough. אנחנו בעד דו-קיום ושלום, יש קו המשמה. באותה מדינה. הקו של הקרקע. אומנם לכתחילה לא הייתי מטמא את ארץ ישראל, אבל... אובמה, ראש ממשלת מצרים רוצה גם הפסקת אש, מה אתה אומר על זה? ראש ממשלת מצרים, אחת אותו להעמיד, הוא מחבל, צריכים להרוג אותו, צריכים לחסל את ראש ממשלת... תדע לך שיש לו אנשים פה, יש לו אנשים לשבת. אבל זה לא חשוב, את ראש ממשלת מצרים צריכים לחסל אותו, צריכים לדעת שערבי, שהוא דורש בלי טובתם, דינה דמוקות הדינה, דינה דמוקות הדינה. אומרים שהערבים מתחת האדמה, יש להם מנהרות. זה בסדר, אם יש להם מנהרות זה טוב, הם צריכים להפציץ את המנהרות ולחסל את כל המנהרות. טורקיה גם אומרת הפסקת אש. לקום מחר, עכשיו זה אחת בלילה, בשבע בבוקר אתם צריכים להיות פה בחסידות, אז אני מציע בשבע וחצי, אבל זה אחרי מקווה, אז תלכו כולכם.